אהלן. לפני כמה שנים במסגרת לימודי הצילום שלי במוסררה, קיבלנו משימה, לצלם פורטרט. עכשיו כרגלי השארתי את זה לרגע האחרון, ולילה לפני ההגשה, מוצא את עצמי מטפס על הקירות, לא ממש יודע מה אני אגיש. ופתע היה לי רעיון של חייל צבעוני על רקע החומות. חומת ההפרדה, הכותל, לא חסר סליים איקונים בעיר הזאת. ומצאתי את עצמי ב-4 לפנות בוקר, מכין את הציוד לקראת פעילות. פעולה שאני מכיר טוב מאוד, אולי מדי. רק שהפעם, במקום להשחיר את הכל, אני מלבין אותו. והרגשתי מעין זיכוך, תיקון. ב-6 בבוקר, הערתי את שותף שלי, את יאיר, ויצאנו לכיוון שער שכם. עכשיו, אני לא ממש ייחסתי חשיבות לאקט עצמו. מבחינתי, אני במאי ושחקן באיזה סצנה, סוגר את הפינה של השיעורי בית. קצת אחרי שהגענו לשער שכם, כבר הייתה תנועה ערה יותר של אנשים. ילדים בדרך לבית ספר, מנקי רחובות, מגבניקים בסוף משמרת לילה. אנשים התקבצו, והנוכחות של הדמות הזאת, של החייל הסוריאליסטי הזה, זה תפס אותם לא מוכנים. וזה תפס גם אותי לא מוכן, האמת. אני לא ממש ידעתי למה אני נכנס. זה היה בוקר אינטנסיבי. בעקבות ההתנסות הזאת, הבנתי שהצילום, בין אם זה וידאו או סטילס, הוא תוצר לוואי של לב העניין. וזה הפעולה עצמה והמקום שבה היא מתרחשת. במפגש הזה גיליתי את הערך של היציאה מהמרחב המוגן והמוכר אל הרחוב, ובמקום להפנות את השאלות פנימה, אני משתף אותם החוצה. אני יוזם שיח עם האנשים ממה אני חי. יש ערך עצום בעיניי במפגש הבלתי אמצעי הזה. גם אם כן מתקיימת מוניפולציה, המפגש עצמו הוא מאוד ראשוני, הוא לא מסונן. ההתמסרות והצלילה הטוטלית אל תוך המורכבות של המציאות מייצרת התמודדות באופן ישיר, הכי ישיר שיכול להיות. והקטע הבא שנראה יתקיים בחברון במסגרת המסע הלבן. בבקשה. סע. מה זה סע? מה זה ססה? אני רוצה להבין, מה זה ססה? 851-911. מה זה ססה? 8. מה נראה לך אתה מפחיד אותי עם הצבע הלבן שלך? יש לך מזל שאין לי. מה קרה? את חבר שלך. מה הבעיה איתה? לא יודע מה הבעיה איתו. סע. מה העניין? אנחנו פה בפטרול. מה זה? אנחנו בפטרול פה. איזה פטרול? הבטחה. מה זה הדבר? הבטחה? את הגזרה. מצעצעת עם הבטח? פניתי אליך? מה זה פניתי אליך? אל תפנה אליי. מה אתם עושים פה? מה, יש בעיה? מה הבעיה? אין בעיה, תגיד לי אתה, מה הבעיה? אתם עומדים מפה, מפריעים לי בעבודה, ליד בידוקים, ליד העמדה, אני רוצה לדעת מה זה דבר. אנחנו לא מתערבים לך בבידוק, אתה רשאי להמשך. אתם מצלמים לי את הבידוק, אתם מצלמים לי פה, עומדים לי פה, עומדים לי ליד העמדה. אני מבין שזה לא נוח לך, אנחנו לא נפריע לך בעבודה שלך, אל תפריע לנו בעבודה שלנו. רק צריך לדעת מה זה הדבר הזה. אנחנו, אמרתי לך, אני אגיד את זה שוב, אני אגיד אנחנו פה, בפטרול הבטחה של הגזרה. כן? אהוה. תעלה מול הקודקוד שלך, תגיד לי מה הוא אומר. תקין. טוב, אתם יכולים להתקדם. זה עוד לא נגמר, שנייה. עכשיו, ההתמודדות עם המציאות הזאת לא חייבת להיות אגרסיבית וכוחנית. זה לא חייב לעסוק בנושאים טעונים ופוליטיים. אבל העקרונות המנחים לא משתנים. היציאה למרחב הציבורי והתקשורת הישירה.
והחווייתיות. הצופה לא נשאר פסיבי בעת החוויה, וזה מקיים שיח ער ודינמי. יש הרבה צורות לבטא את העקרונות האלה, בין אם זה ריקוד של נחמני בכיכר העיר, או היחזות זמנית במבנה אטום, כמו החבר'ה של בית ריק. זה יכול להיות גם גרם מדרגות פיראטי, כמו שמוסללה עשו. רובנו מורגלים לתפוס את המציאות דרך האג'נדה השחוקה של התקשורת המנוכרת. ואני פועל מתוך אמונה כי עלינו ליצור ערוץ גישור חדש, על מנת לשבש ולשנות את תפיסת היחסים בינינו לבין האנשים סביבנו. פעולות כמו החייל הלבן או ההתרחשויות של קבוצת כמה סוכר מעניקות הזדמנות להפנים ולחוות את המורכבות הזו דרך שיח רגשי ולא שיח מילולי. אני לא איזה מעונב בכנסת, ואני מאמין שהשינוי התפיסתי הזה הוא צומח פה בינינו. הרבה פעמים אני מוצא את עצמי מונע מתוך פחד ובורות, נצמד לסטיגמות ולקריקטורות. כדי לפורר את הבורות הזו לא נדרש יותר מהתערבות קטנה. מספיק לעשות פעולה פשוטה כדי לנער את המציאות. אני רק אסיים ואומר שאני מאמין שאיפה שהפוליטיקה כשלה, האמנות תנצח. תודה רבה.